ערב טוב. אקו, תיאטרון אחר, פסטיבל. מסביבנו עומדים האנשים הטובים, בסדר? אוקיי. אנחנו עדיין מחכים לקיו. לדעתי זה ישודר עכשיו, הקטע הזה של ה... ערב טוב. במוסקבה מהפכה וגם בו אקו לא בדיוק שקט. לפני ואחרי החדשות, מחלקת הדרמה של הטלוויזיה הישראלית תגיש שידור חי מהפסטיבל לתיאטרון אחר באקו. בשני חלקים, יחד איתי, תגיש אותו רובי פורת שובל, שלום רובי. ערב טוב יאיר. מה שלומך? תודה, יופי. בשנה שעברה ההצגה שלך, נעמי, הייתה המקום הראשון בפסטיבל. השנה את באה בתור כמעט אורחת כבוד, מישהו שמסתכל על הממסד בסלחנות. איך הם נראים לך? נפלא. קודם כל אני מאוד שמחה לקחת חלק בחגיגה הענקית הזו. בשנה שעברה פשוט לא יכולתי לקחת חלק בפסטיבל הנפלא הזה. הייתי לבד על הגבעה שלי, דאגתי לי ולאוהל. היית סגורה באוהל ומלמלת מנטרות כדי להירגע, כן? והתפללתי לאלוהים והחזקתי לעצמי אצבעות ועשיתי ספיץ' תרפי ושתיתי מים חמים כל הזמן. והיום אני כאן והעצה הוא אדיר ונפלא ואני מתכוונת לחגוג הערב. לטייל. מאחורינו הדבר שמתרחש הוא דיוואן. דיוואן זה התכנסות של גברים שיושבים, מין דינמיקה קבוצתית מסורתית. יושבים ומדברים אחד עם השני ומספרים סיפורים ומבלים טוב. אנחנו ברוח הזמנים האלה צירפנו נשים לדיוואן של אקו, שנבנה על ידי מרכז התיאטרון של אקו ותושבי אקו. זה לא שחקנים מקצועיים, אנשים שמעבירים את הדיוואן כהצגה, אלא דייגים ובנאים ומוזיקאים וכל תושבי האזור. ומתוך הדיוואן הזה אנחנו נצא וניכנס לכל מה שקורה בפסטיבל. אני אשלח אותך עם חר פודי, שנמצא כאן, שאחד משחקני הדיוואן, לטייל באקו ולראות מה שניתן לראות. אנחנו הולכים לבלות. ותפתיעו אותי אבל. אני לא יודע, אני לא יכול להבטיח לך, זה תלוי בך. היא יודעת לבלות. אני באתי לבלות כאן, וכדי לצאת לבלות באקו, אז אני לא הולכת הרי לתיאטרון, אז... תני לי, אני אחזיק לך. אתה תחזיק לי? יאיר, תבלה יפה, אני הולכת לבלות היום. נהיה בקשר. ומתוך הדיוואן גם אני אצא לראות את הצגתו של יוסף מונטי. היי, אתה לבד פה? היי, אתה כן לבד פה. אתה לבד בכלל? אתה לבד מפני שאתה מבוגר? אתה לבד, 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 לבד. איך ממני? מי בכלל בא אליך? מי צריך בכלל לבוא? תלוי למי אתה מחכה. מה זה חשוב למי אני מחכה? זה סימן שאני צריך לבוא אליך. אל תבוא ולך. לאן? לאן שאתה רוצה, רק תעזוב אותי במנוחה. לא בא לי, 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 ועוד פעם לא בא לי. מה לא בא לך? ללכת ממך. בא לי לשבת על ידך. בא לי לבלבל לך את המוח ולהפריע לשעמום שלך. אני לא משועמם. אז למה אתה רושם שטויות בפנקס שלך? מה שאני רושם זה לא שטויות, וזה רק סימן שאני מעסיק את עצמי. אתה מכיר את חוזה ליטו? לך מפה. אתה ילד גדולה וארוכה, למה נטפלת דווקא אליי? אולי כמו בכל דרמה טורקית אני מחפש את אבא שלי. אני לא אבא שלך. איך אתה יודע שאתה לא אבא שלי? עם כמה אנשים שכבת בחייך? מה זה עניין שלך? כל עוד אני לא תוצאה ישירה מהמעשים שלך, כן, אבל אם במקרה היה לך רומן עם מישהי ואני התוצאה, חמור מאוד. אתה לא הבן שלי, זה לא יכול להיות. אתה לא דומה לי בכלל. לי יש בן, אבל הוא רחוק, הוא לא כאן. זה כואב לך שהוא לא כאן, אה? זה אכפת לך. היום, יום הולדתה של אהובתי, כיסחתי לה את הצורה. היי! שובי, שובי אליי אהובתי. תסתלק מבוא! אחרת... מרביץ לי? אני לא מרביץ. למה? אתה אדם טוב, אה? אתה לא מסוגל להרים ידיים כשמישהו מעליב אותך? כשמישהו מנסה לרמוס אותך? אף אחד לא רומס אותי. ירמסו אותך כבר. בוא, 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 בוא. בוא נראה אותך מרים ידיים. ואקור, בינתיים לא מרימים ידיים. זה הקטע מתוך שיעור באנטומיה של נפש האדם, ש...
שכתב וביים יוסף מונדי. שלום לך. שלום. מה שלומך? בסדר גמור. אתה יודע, אני הסתכלתי על הקטע, יש בזה משהו על איום של הנאורים על הבגרות. או שאני מסתובב בחוץ, מסתכל על הצעירים, זה נראה כמו פסטיבל אקו לתיאטרון ילדים אחר, לא לתיאטרון אחר. ואתה נמר ותיק. תראה, זה קודם כל, גם באדינבורו, תסתכל בפסטיבל, משתתפים מכל הסוגים, מכל הגילאים וכו'. אבל לא הנקודה, הנקודה היא שפה השתדלתי בערב הזה של תיאטרון, להתעסק עם כמה תכנים שמעניינים אותי בזמן האחרון, והערב מורכב משלושה מצבים. קטע ראשון שראית התחלה, נקרא מול הים, באמת אכן אני מרגיש צעיר מאוד אלים, ומתוחכם בצורה בלתי רגילה, וגם שטוח כמו בלטה, עם איש אירופאי שבשקיעתו. ואני מנסה להתמודד עם שתי תרבויות, יכול להיות גם צבר, שהוא מאוד חריף מאוד, לא, אבל מצד שני גם שטחי מאוד, עם אדם מלא תרבות אגל, אבל זה, הוא בפשיטת רגל גמורה. כן, אבל כל מחזה יש בו משהו אוטוביוגרפי, כל יצירה ספרותית יש בו משהו אוטוביוגרפי. תראה, כשהמחזאים היוונים הגדולים, כמו ריפידס או פוקלס, שאני כל הזמן חוזר אליהם כמו שאתה קורא תנ"ך, הם עוסקים במיתוסים גדולים מאוד, וזה שום דבר אוטוביוגרפי, כנ"ל שייקספיר, אבל זה לא אומר שום דבר. אבל אנחנו חיים במאה ה-20. ואם ניקח את הנרי מילר כדוגמה, שסופר שאני מעריץ מאוד, ברגע שהוא כותב על החיים שלו, והוא מעביר את החיים שלו דרך הפריזמה של הספרות, זה כבר לא, זה לא ביוגרפיה, זה ספרות, שאין לכל קשר אמת של החיים. אגב, כל אדם שכותב מבלף עד הסוף, ואני תמיד בהגדרה הגדולה של פיקאסו שאומר שאומנות זה שקר, השקר שמקרב אותנו אל האמת האבסולוטית. פה אמת אבסולוטית, אתה אמרת הרבה שנים אמיתות לא נעימות או שקרים לא נעימים על הבמות של התיאטרון, והיית הילד הנורא ואחרי זה הבוגר הנורא של התיאטרון העברי, והמחזה הזה עושה רושם הוא יותר מפויס או יותר... תראה, אני כתב, היה לי בקאמרי סוגרים את הלילה, שגם נחשב מאוד מפויס. זה עניין של תקופות, זה עניין של... בתקופה מסוימת, אני הייתי מאוד חולה החורף, היו שתי... מאוד חולה, היו לי דלקות ריאות. מכל מיני סיבות, היו לי סיבות קשות מאוד עם תיאטרון הקאמרי, נעשה לי עוול היום, הורידו לי שלגר באמצע, וזה החליא אותי מאוד, הדבר הזה, חשתי חוסר אונים, וממש פיזית חליתי. ועד היום אני, יש תינה על אנשים האלה קשה מאוד. אתה בריא אבל? כרגע בסדר. ותוך, ממש שיקמתי את עצמי תוך כדי כתיבה. וכשהתחלתי לכתוב, הלכתי לדברים הכי מהותיים והכי עמוקים, עשיתי חשבון נפש, נפשי. הלכתי עם הדברים, לא עניין אותי, לא פוליטיקה, לא שום דבר, אלא עניינים מהותיים ספרותיים, ממש כמו שחזרתי לאחור ב-20 שנה, התעסק בדברים המהותיים ביותר. ואז נוצר לך מחזה של שלושה חלקים, חלק נכון. אחד שראינו משורר אירופאי שנפגש עם צעיר על טיילת... זה לא בדיוק משורר, אבל מין אדם ש... he pretend himself, זה לא משהו משורר. אבל השני, התייחסתי בהומור עצמי אדיר על הממסד ואנטי-ממסד, שאף פעם אי אפשר לנצח את הממסד. אז צחקתי למעשה, אני צוחק מעצמי בכל המאבקים שלי נגד הממסד, ואני צוחק מאוד, בעצם הסופר שתמיד נגד אי אפשר לנצח אותם. הם תמיד הם חזקים מכל דבר אחד. אני חושב שאקו זה הפסד נעים. של הסלבנים. לא, זה דרך נעימה להפסיד אקו. מה? לממסד. זה אמנם פסטיבל ממסדי, אבל זה דבר ש... תראה, מה זה, אין ממסד ולא ממסד. או שאתה במרכז בארץ הזאת, או אתה בשוליים. אין. לפעמים במרכז, לפעמים בשוליים. אבל אין, אתה לא יכול פה להיות מחוץ למערכת מסגרת ממסדית, כמו בצרפת, או באנגליה, או בארצות הברית. שאכן אתה יכול להתקיים במערכות מסוימות ולפעול מחוץ. אתה לא יכול פה. פה אתה תמיד בפנים. והחלק השלישי? חלק השלישי, אני מתייחס בפרפרזה של מחזה של קורני, וגם אני חוזר, שנקרא אשליה קומית. גם שמדובר במין מחזה מאוד פירנדלי על יחסים בין אבות ובנים. ואני מתייחס פה על איזה יחסים בין שלושה דורות, בין סב, בן ואב. ואני מנסה למצוא מה משותף ביניהם ומה מפריד ביניהם. ויש הרבה דברים משותפים והרבה דברים לא משותפים. וכל הקונפליקט הזה הוא ריתק אותי מאוד לכתיבה. תגיד בבקשה את המשפט הבא. אתמול הייתי בן אדם חופשי ומאושר. אתמול הייתי בן אדם חופשי ומאושר, הנה אמרתי. יפה, תגיד את זה עוד פעם. אתמול הייתי בן אדם חופשי ומאושר. תגיד את זה שוב.
אחרי השיעור המהיר הזה בנפש האדם, באנטומיה של נפש האדם, וגם משהו על האנטומיה של נפשו של מונדי, אולי הגיע הזמן לראות לאן הגיעו חר ורובי. טוב, נכון? נכון. אז אנחנו בדרך אליך הביתה? נכון, לשכונה. לשכונה? קודם כל לשכונה יש שם איזו חתונה בסגנון... חתונה? כן, חתונה בסגנון ערבי מסורתי, בוא נגיד. באמת? כן. לא מאמין, עכשיו? אוקיי, אז תראי עכשיו. בתוך העיר, ככה בחוץ? כן, בתוך השכונה, כולם משתתפים ובכיף. אה, נהדר. אבל איפה אנחנו נמצאים עכשיו? עכשיו אנחנו בשכונת אל-עקי, העקועי. אל-עקי העקועי. כן, כל זה היה בנוי, הכל היה בתים פה, וזה הכל היה רכוש של בן אדם אחד, שקראו לו אל-עקי, כאילו העקועי האמיתי. ועם אוכל ו... עם הכל, קודם כל אוכלים, להפך, מווינגט, זה לא וינגט, קודם כל אוכלים, אחר כך אוכלים את העמלות. שכונת הקושים קוראים לזה. שכונת הקושים? למה? כי הקושים שהגיעו לעכו, הם התרכזו בשכונה הזאת. הקושים? כן. הקושים, מאיפה הם הגיעו? הם הגיעו מחיפה, איך שאבא שלי אמר להם, במקור אפריקה. זרי פה, שכונה. אין אף אחד שלא משתתף, ילדים, זקנים, הכל. הם פשוט ויתרו על המקלות. אני רואה שיש שם גברים עם אקל ותפיימה, זה בדואים? כן, הם במקור הם בדואים. הם פשוט שומרים על המסורת כל הזמן. איפה, הנה החתן. איפה החתן? יוסף! יוסף! הנה החתן. מברוק! זה החתן עם החולצה השחורה הרקומה. נכון. והכלה צריכה להגיע היום. הם צריכים ללכת להביא אותה עם איזשהו כפר. חלק מהיופי של פסטיבל אקו היא העובדה שהוא לא נמצא רק בתוך אולמות האבירים ואולמות התיאטרון, אלא גם בחוצות, למשל בחוף הים, שם מתנהל המופע אקו ים שהכינה נטע פלוצקי. הרעיון הכללי הוא שנתגלתה ציוויליזציה חדשה מול חופי אקו בתוך הים, ואנשי ההפקה הלכו לגלות אותה בדיוק מעבור לשם.
אני יודע. אני יודע. אני יודע. מה זה? אתה זקן נורא, מזיע וקודח. ואת קרה? ממש קפואה. אתה מחום רותח. נשימתך כל כך קרה. אוי. מה זה ללחייך קרה? שכחת? תולעת. ממש אכולעת. מה זה? אתה אדום פתאום? שותה. בלילה וביום. שותה כדי לשכוח. שותה כדי לברוח. שותה כדי לא לזכור. פתאום אתה שחור. אני יוצא מדעתי. חבקי אותי. נשקי אותי. חבקי אותי. נשקי. חבקי. עוד מעט אני אקי! יעמוד החתן כמר נתן, מפתיר! אני יוצאת מדעתי, אפילו הוא עוזב אותי! זה היה קטע מתוך לילה בשוק הישן, מחזהו של י' למד פרץ, שנכתב מאז שעברה ביידיש, זו הפעם הראשונה שהוא עולה במסגרת תיאטרלית ממוסדת פחות או יותר. העלה אותו בית הספר למשחק של ניסן נתיב, וביים אותו יובל זמיר. שלום ניסן, שלום יובל. שלום, בואו, בואו. בואו, בואו. האיש הגדול זה יובל, אתה יכול לעמוד מאחוריי, לאף אחד לא יהיה בעיה לקלוט אותך, וזה ניסן. ניסן, זה פסטיבל עכו לתיאטרון אחר. ואתם לוקחים מחזה מהמאה שעברה ושנכתב ביידיש, התחושה היא שזה משהו מיושן שיצקתם לתוך דבר חדש. כן, זה בדיוק האתגר, לעשות דבר כזה. זה מחזה שכולם רוצים להציג אותו, כיוון שהוא נורא נורא מסקרן, וכשניגשים להפקה אומרים לא, לא עושים את זה, כיוון שהוא מסובך מדי וקשה מדי. אבל פסטיבל, זה המקום בשביל לעשות את זה. אבל השאלה אם לא היה יותר ניסיוני לקחת מחזה של בחור בן 19, אולי תלמיד שלכם, ולעבוד איתו על טקסט שלו. קודם כל, אם האנגלים מציגים את שייקספיר, אנחנו יכולים להשיג את פרץ ואת שלום הלחם ואת כל האחרים. זאת הקלאסיקה שלנו. וזה מחזה בעל ערך רב, מעניין ביותר, סוריאליסטי, מאוד מאוד מודרני במבנה שלו. בעצם זה אולי יותר תסריט לקולנוע מאשר תיאטרון. אני מבין שבאים כל המתים והחיים לתוך כיכר שוק ישנה,
ושם כן. מתחילים לספר סיפורים. עכשיו, המקום שנבחר לדבר הזה, החנה לומדן, זה מקום פנטסטי. ואנחנו לא עשינו מספיק חזרות במקום, כדי לנצל אותו באמת אטום, אבל העיצוב, אם אתה ראית, זה שמשתמשים בשלוש הקומות שיש, של עם הקשתות, עם הבאר הקיימת גם בהצגה. סליחה, ניצון, שאני אעצור אותך, פשוט כי אנחנו רוצים שמקסימום אנשים יראו, אז שלא ידעו הכל מראש. אני רוצה רגע לשאול את יובל. יובל, בלי להיכנס לפרטים, אתה הפסדת עבודה מכניסה בתיאטרון הרפרטוארי בשביל לעבוד באקו. למה הקסם של אקו? קודם כל, על איזה עבודה אתה מדבר שהפסדתי כדי לעבוד באקו? ככה פורסם. פורסם שטויות. לעבוד באקו, לא לעבוד באקו, זה לעשות דבר מעניין. דבר מעניין שאין אפשרות לעשות אותו במקום אחר. התנאי שלי לבוא ולעשות פה הצגה היה בזה שלעשות דבר שאפשר לעשות אותו רק פה, לנצל את החלל פה, את התנאים המיוחדים פה, ובאמת למצוא חומר. ואני לא מסכים לך שהמחזה הוא מיושן, כי המחזה הזה הוא חריף ביותר מבחינת המסרים שלו. אתה העברת אותו לאיזשהו מימד אקטואלי? הוא בעצם, בגרסה שלנו, הוא בעצם מתרחש בימינו. זאת אומרת, הבטחן שלי לבוש במדי צהל, וכל השוק שהוא מעורר, הוא בעצם איזשהו מעין סדום סיטי של ימינו אנו, כאשר הקונפליקטים שמתעסקים בהם במחזה, העברתי אותם לקונפליקטים שבעצם מעסיקים אותי, כיהודי וכישראלי כאן והיום. אתה גם שיחקת באקו בתור תלמיד של ניסן? בתור תלמיד של ניסן שיחקתי באקו, כן. הייתה לנו הפקה נהדרת. איך היה המעבר? פתאום אתה אחד מאלה עם התגיות הכתומות של המנהלים. תראה, אני עדיין שחקן, וזה לא, המעבר הזה הוא רק תענוג. אין מעבר, זאת קפיצה ממקום למקום, ואני כל פעם חוזר ויושב בכיסא אחר. תענוג. בכלל תענוג. מכאן אנחנו נעבור לראות את הטוקים של יחזקאל, שבו משחק משה איבגי, אולי השחקן הכי עסוק בארץ, אדם שיש לו מה לעשות בחיים. ושם, לשם הגיע רובי לראות סיפור של גבר ואישה ומנהל בנק וכמעט כצפוי חותנת. לא יודעת, היו פה אנשים, לקחו כל מיני דברים. אני מרגישה מין חולשה כזאת, אני פוחדת שאני אתעלף. אני אביא לך משהו לשתות, את פשוט נבהלת קצת, את צריכה להירגע. אז תסתכל על הבית. גדי, אני לא עומדת בזה יותר. אני לא יכולה ככה. באים אנשים זרים, מתנפלים, לוקחים כל מה שהם רוצים. אני לא עומדת בזה. אני אומרת לך, אני לא יכולה יותר. אפשר יותר טוב? לא. תגיד, מה יהיה? לא יודע. אנחנו מוכרחים להיעזר במישהו. לא יכול להיות שבכל העולם... לא צריך שום עזרה. אף אחד שיכול לעזור לנו. הבוס שלך, הבוס שלך מתחנן שתחזור אליו. אתה רוצה להפוך אותי לתולעת? מה, הייתה לך משכורת נהדרת? עשית מה שרצית. אתה זוכר שקנינו את הטוסטר הראשון? ישבנו כל הלילה והסתכלנו איך הטוסטים קופצים כמו קפצונים, ואת הווידאו והמיקרו. טוב, עכשיו אני חופשי לאכול טוסטים או פיצות, או לא לאכול בכלל, אבל אני חופשי. ממש חופש. לצלם בית מרחץ טורקי בחיים לא היית עושה את זה, אם אתה שכיר. אני בחרתי בזה. אם אני לא יכול לעשות סרט, אני לפחות רוצה לבחור איך להתפרנס. את מתעקשת לראיין רק את מי שמעניין אותך, נכון? גם אם צריך לחפש לו שבועות, גם אם הוא בכלל לא רוצה להתראיין. תחופה שלי, את מוכנה למכור בשביל כמה טוסטים קופצים? יופי. נא! כן, ועכשיו אין לנו גרוש על התחת. אז תלכי לעבוד קצת, לא יהיה לך זמן לסבול. אני עובדת, לא? לא, לא, עבודה, אני מתכוון לעבודה כזאת שצריך לקום בבוקר, להתחיל ב-8, לגמור ב-4, להביא תלוש משכורת הביתה. אה, באמת? כן. 15 שנה אתה אומר לי, אל תדאגי, מיקי, יהיה בסדר, נכון, אל תדאגי. נכון, מיקי, יהיה בסדר, אל תדאגי. 15 שנה, מיקי, די פה את הילדים, מי יחזיק את הבית? מיקי, די! מה יהיה עם התינוק? המצב השתנה, הילדים גדלו בבית, אין כל כך הרבה מה להחזיק. אל תתחיל עם התינוק. אני ממשיכה. אני הולך. תמיד אתה הולך כשאני מדברת על זה. תגידי, מה את רוצה? את רוצה להרוג אותי? אה? את רוצה להרוג אותי? תרדי כבר מהענות שלך, תנחתי! אין לנו מה לאכול, את לא מבינה את זה. אין לנו במה להכיל את הילדים שיש! את רוצה תינוק? אני לא רוצה ילדים, אני שונא ילדים! מה אני עבד של הגמדים האלה? העולם מתפרק, והיא רוצה תינוק, מה תתני לו? מה תתני לי? איפה אני? אני לא יודעת איפה אתה, תעשה משהו. תעשי את משהו. אני לא יודעת מה לעשות. אז מה את רוצה? תינוק, אני רוצה תינוק. למה את דוחפת את התינוק הזה כל פעם? מיקי, אשפזו אותי בגללך, אני מודיע לך. יש, תלכי לעבוד קצת, תלכי, תכתבי על פוליטיקה, תכתבי על כדורגל, תכתבי על תעשיית הקפקפים בהולנד, יש דבר כזה. אתה באמת חושב שאני יכולה לבוא לעורך שלי ולהגיד לו, המצב הכלכלי בבית נורא קשה, בעלי מבקש שתפנו לי עוד 5 עמודים. למה לא? באמת? אני חייב
חייב לחזור לסטודיו. גדי, אל תשאיר אותי לבד, אני פוחדת. אני מדמיינת דברים ואחר כך פוחדת מהם. אז אל תדמייני, תגהצי קצת. תגהץ אתה! בהצגה הטובים שלי, יחזקאל מאת גורלנד מון, משתתפים חגית בן עמי, גבי אמרני, רבקה גור ומשה עברי. יוסי ושלומי. יוסי ושלומי, היי. היי. משה, נראה לי שאתה שחקן קולנוע עסוק ביותר בארץ. כמעט כל סרט שנעשה השנה השתתפת בו. ו... מגזימה קצת. אולי אחד, לא. בתיאטרון אני מוצאת את השם שלך בסמטה, תיאטרון הסמטה, באקו זו פעם שנייה או שלישית? רביעית. אכן. וכי למה זה? למה לא? פסטיבלים זה דבר יפה, לא? פסטיבלים זה דבר יפה, אז אני אוהב פסטיבלים. מה העניין שלך עם פרינג'? מה העניין? אני חושב שבעיקרון פרינג' לשחקן כמוני, שבאמת, נגיד, הוא משחק בעיקר בקולנוע, אז גם נותן לו חופש להמשיך לשחק בקולנוע, וזה בעיקר לא קושר אותו לממסד בצורה כזאת שהוא גם מתייבש וגם הוא מוגבל לעשות דברים אחרים. פרינג' בהרבה מובנים, אני באתי מהפרינג', לי היה תיאטרון פרינג' שקראו לו תיאטרון הצוענים, זה מרענן אותי, וזה נותן כל הזמן אפשרויות לעבוד עם אנשים חדשים, עם שחקנים צעירים, עם במאים חדשים, או לא, אבל זה אף פעם אתה באמת לא יודע מה יהיה. ויש איזו התלהבות, יש איזה מין משהו שאין אותו בתוך הממסד, שהכל בו כל כך מסודר, כל כך מקובע, וכל כך יבש, בהרבה מובנים. אני לא שולל את הממסד, חלילה. כן, בוודאי שאתה לא שולל, מכיוון ש... ראיתי שההצגה משובצת כבר לתיאטרון הקאמרי. למשל. למשל. אנחנו הצלחנו להתברר. קומדיה מעוקצת. אז איפה הפרינג'? במקרה הזה, האמת ניתנת להיאמר, הקומדיה היא באמת קומדיה מעוקצת. היא קומדיה שנונה כזאת, ואנחנו... הפרינג' פה הוא לא דווקא במחזה, הפרינג' הוא באווירה או במקום או ב... יש משהו במחזה הזה שהוא יוצא מהריאליזם ומתחיל לרחף לאט לאט ככל שהמחזה מתקדם. אז אני לא יכול להגיד שזו הצגה סטנדרית לגמרי. מצד שני, זו קומדיה שמצא חן בעיניי ושמחתי לקחת בה חלק. אז שיהיה לך בכיף, אני שומעת כבר צלילים שם שקוראים לך. אני מודה לך. אז תרוץ לך ואני... תודה, נראה לי שתרוץ, כן. ביי. ביי. ואחרי הסיבוב המאוד ראשוני הזה בין הצגות התיאטרון, אני חושב שהגיע הזמן שנברר מה דעתנו. איתי נמצא אליקים ירון, מבקר התיאטרון של מעריב. מה שלומך אליקים? אהיה קצת, אני רואה המון. המון, אה? ואתה אוהב מה שאתה רואה? זה כבר חלק קצת יותר מסובך. אני מאוד אוהב את האווירה פה, אני מאוד אוהב את האקשן הזה, אני לא מחסיר פה אף שנה, אבל אני, בתור מבקר תיאטרון, אני לא יכול רק לחיות מהאווירה. וכשאני מתחיל לפרק את כל החבילה הסיטונאית הזאת למרכיבים, אז קודם כל לא הייתה לי עוד אף חוויה של ממש, חוויה של תיאטרון, במשך שלושה ימים שאני נמצא פה, אני נמצא פה משבת מהפתיחה. היו שתיים, שלוש הצגות יותר סימפטיות בתוך המכלול הזה, אבל גם זה לא נספר כחוויות מרגשות, זה נספר כדברים קצת יותר טובים במכלול שפה. השאלה אם אקו נמדדת באותו סוג של קריטריונים שבהם אתה מודד, שאתה מודד מהם מתוך הכיסא של הבימה או מתוך הריפוד של הקאמרי. לא, ודאי שלא, אבל אתה מצפה לתיאטרון טוב, אתה מצפה שיקרה לך משהו, שיזיז לך משהו, שירגש אותך. גם אם קוראים לזה תיאטרון אחר או לא, אם הדבר לא מזיז לך באיזשהו מקום, אתה תוהה למה ישרו דברים מסוימים, אז לא מעניין אם זה הכל לא. כלומר, זה ברור שזו סלחנות או מידה אחרת, זה ברור לכל אחד. אתה גם, המרתון שאתה עובר כאן כל יום, בהצגות שרובן קצרות, שעה, שעה וחצי, מראש מפעיל קריטריונים יותר. אין ספק בזה. אבל אתה לא יכול להיות... זו שאלה שאני אצטרך להפנות גם ליעקב אגמון בשעה הבאה. אבל יכול להיות שנוצר מצב שבו לאקו מתנקזים דברים שלא מצליחים לפלוש לתיאטרון הרפרטוארי? אני חושב שכן. אני גם חושב יותר מזה. שהשנה למשל, נדמה לי, אני לא עשיתי ספירה, מספר ההצגות שמוצאות כהצגות בכורה, שנחשפות לעיתונות לפחות, רב יותר מאשר בשנים קודמות. ואני חושב שיש פער גדול בין הסטוץ העצום הזה לבין היכולת. אולי בכלל אין בארץ שוליים. זאת אומרת, אולי אנחנו כל כך קטנים, שמה שטוב נשאב למרכז כל כך מהר, שלא לא, נשאר יש לנו... הצגות, יש הצגות שבהחלט מקומן הוא פה, והן לא מתאימות לבמה של הבימה או של הקאמרי, בגלל אופי חללי, בגלל אופי המיוחד של העשייה, אבל מספרן כהצגות טובות או מעניינות,
או כאירוע תיאטרוני, הוא מאוד מאוד זעום. כלומר, אני הייתי רוצה לראות 2-3 עבודות יפות, ולבוא ליום אחד פה, ולא לראות 20 הצגות, ולהיות מתסכל. אגב, מה שרשומים מאחור זה לא תותחים של ילצין, אלא תופים של אחת ההצגות. תגיד לי, מה ראית שבאמת כן אהבת? ואני שוב חוזר, מה שכן אהבתי הוא כמו הסיפור עם מלכת הכיתה. היא הכי יפה בכיתה, זה לא אומר שהיא בהכרח יפה, זה מה יש. כולנו תמיד נשאר מאוהבים במלכת הכיתה. בהחלט, בהחלט. בדברים היותר סימפטיים, אני מונה את סמלה גדולה של מוטי אבבוך. זה אותנטי, זה בא מאיזושהי בטן, זה עוסק בפולקלור של יהדות מרוקו. בהצגה יש יותר מדי פולקלור, פחות מדי דרמה. אבל זה סיפור שתופס אותך, והוא גם עשוי מצוין, ויש שם כמה שחקנים שעושים עבודה יפה, עם דליה שימקו, שפשוט עושה תפקיד דרמטי, שכיף לראות אותו. מה עוד? מן הדברים המעניינים שראיתי כאן גם, אני מוכרח להזכיר את משוררים לא יכתבו שירים יותר. של סיני פטר. סיני פטר בעקבות הקובץ שעשתה אילנה המרמן. מי שקרא את הספר אולי לא יכול, אולי נמנע ממנו השוק שההצגה עושה. אבל זה דוקומנט חשוב, זה עשוי מצוין, תופס את האנשים בבטן, זה אכפת, זה אפילו מרגש מאוד לרגעים. אנחנו נהיה בשתי הצגות האלה. וזה משהו, וזה משהו. אז אני יוצא אותך. כן. בוא נמנה אותך לרגע ליאנקל'ה אגמון. אתה אומר שאין לנו פה מספיק תיאטרון. בעצם אמרת אמירה מאוד חריפה, רק אמרת אותה נחמד, כי אתה יהודי נחמד מטבעך. אמרת שאין פה מספיק תיאטרון טוב. נכון. מה היית עושה כדי שיהיה פה יותר תיאטרון טוב? זו שאלה של פרופורציה. אם יש פה כמה דברים מתקבלים על הדעת, הייתי חושף אותם יותר. זאת אומרת, היית עושה יום של פסטיבל התיאטרון? יומיים. אין להם פה חומר לחמישה ימים, על 4 ימים. אתה יודע שאגב, החומר שיש פה הוא חומר שסונן מתוך כמות הרבה יותר גדולה של חומר. אז אני מכיר את הטיעון הזה, אני רק חושב שהסינון הוא רחמני. יותר מהרחמים שלי. יש לך כבר מועמד, אגב, לזכייה? לא, זה גם לא יהיה פייר שאני אגיד את זה, כי אני עוד הולך לראות הלילה ומחר שורה של הצגות. ובחלקן כאלה שיש בהן ציפיות, אז זה נורא יהיה לא פייר להגיד. מה אתה עושה בדרך כלל כל שנה? 10 שנים אתה מכסה את הפסטיבל? כל שנה 14. 14. מה אתה עושה כל שנה כשאתה חוזר הביתה אחרי הפסטיבל? הולך לישון. הולך לישון לכמה זמן? כמה שאפשר. כמה שאפשר. כמה שרק נוספים. מה שמקסים, וזה אולי התיאטרון האמיתי, זה בני ה-16 וה-17, שזה מדהים ש-14 שנה, 14 שנה אתה בא לפסטיבל ונשארים בני 16 ו-17. עם כל שנה גם יותר צעירים, אל תשמע. יש פה חגיגה מקסימה, אבל צריך גם לזכור שוב למען הפרופורציות, שהחגיגה היפה הזאת היא כל הזמן בחוץ. אין לי את הרגשת החגיגות בתוך ההצגות. אני מחכה לרגע שההצגה גם תהיה חגיגה. זה קורה פה ושם. טוב, אני מניח שיהיו עוד תשובות במהלך הערב, גם ויזואליות וגם מילוליות, לחריפות שבעצם של הביקורת של אליקים ירון. ואנחנו נלך לראות את סמלה גדולה, הצגתו של מוטי אברבוך, שזה מחזה שמתרחש במרוקו לפני 200 שנה. זוג צעיר מאוהב, יושב בבית, עובד על הזוגיות, מה שנקרא היום, ואז נכנס נהנתן אמיתי לתוך חייהם. אתה בואי לחתונה ואני ארקוד לך רק בשבילך. שאתה כל הזמן צוחק. אני צוחק זוהרה, כי לא נשאר לי על מה לבכות. אני ארור זוהרה, צריכה לסלוח לי, אין לי כפרה. טיפש, על מה אתה בוכה עכשיו? עליי אני בוכה מול עץ עקום שכמוני, אפילו אם ישרפו אותי באש, אני לא אתיישר. כבר הגיע השעה, צריך לצאת לחתונה. כבר כסף בעיניך? מה זה חושב? כל מעשה ידיו של דידי. דידי זה דידי. הוא יבוא על שכרו. תראה מה הוא רקם לי. שתילי גפן. אשכולו אותם בזהב. אני שומע אותם ברוחים מהחופה, מצווה לשמח את החתן ואת הכלה. מחכים לנו. המחותנים כיבדו אותי בשבע הברכות. תצא. אני אבוא עוד מעט. עוד מעט? איך זה עוד מעט? כולם כבר בחופה. תלך. אני אבוא עוד מעט. זה
זה בגלל הסמלה. אני רוצה לתקן משהו בסמלה. הסמלה היא כלי לשלמות. חסר לי משהו בסמלה. צריך תמיד חסר משהו, לא עושים ככה. בחתונה באים ביחד, בעל ואישה. את תבואי איתי עכשיו. אסור שיהיה רוגז ביום כזה. הרוגז פותח דלת לשדים. לכי, עובידה, לכי, אל תחכי. כל הרי האטלס מחכים לך בחוץ. אני אצא כאן בחוץ, לראות אותם עוברים עם החופה. למה את לא רוצה לבוא לחתונה? אני אבוא. רק תענה לי השאלה אחת ותענה לי רק את האמת. לפעמים את פה ילדה. אם אפשרה להתחיל הכל מההתחלה. זאת הייתה החתונה שלנו בחוץ עכשיו. אם היינו צריכים להיכנס מתחת לחופה, אז היית נושא אותי לאישה? על מה את מדברת? הרי אנחנו כבר 5 שנים. תסתכל עליי, יוסף יצחק. אם היית צריך להחליט עכשיו, כן או לא, אז היית מתחתן איתי? הכל בידי שמיים. הדוף הנחלים. ככה קראת לי. ריח מתוק, אני מרים. אני כמו רעל בשבילך. אני יוצא לבד לחתונה. אתה פוחד מהמילים? איך זה לא נגמר במילים סוערה? בסוף אתה תמיד שובר את הכל! אתה מסתכל עליי ואתה רואה את הקטם שלך! בגללי! בגללי עזבת את המשפחה שלך! עזבת את מקנס כי אני לא הייתי יכולה, כי אני נכנסתי, כי אני לא הייתי יכולה! אפילו הצדיק אמר לך! יכולת להיות עכשיו רב גדול! עכשיו מה, אתה עומד במחסן, שוקל אורות ושעבה? אני רואה אותך שוקע בתוך הסירחון, והכל בגללי, הכל בגללי, ואני אפילו ילד לא הבאתי לך! מה את רוצה? מה את רוצה? מה הייתי חתן בן 18 הייתי, ואני, מה אני ידעתי? את הדרך מפתח הבית אל פתח ביתו של הרב, זה כל מה שידעתי על העולם. הביאו לי ילדה מתחת לחופה, אולי שנה שתקתי איתי, ובלילות היית כל הזמן בוכה. ואז התחילו כולם לשאול שאלות. אבא שלי ואבא שלך, ואחר כך הדודים, כל אחד לקח אותי לפינה ושאל שאלות, אפילו הם התביישו לשאול בגלל הבושה. לא היה לי שום דבר לענות, רק בושה, כל הזמן רק בושה. מה לא שמו לנו מתחת למיטה? כמה מים ברחו לי על החזה והמבטים? אני הייתי הגבר, את היית ילדה, ואצלי, רק אצלי הייתה הבושה. פתאום לא רציתי כבר לטבול במקרה, ואני יכולתי לשמוע כמה פעמים שמעתי את הזקנות, אומרות, אולי המכה באה ממנו. טוב, אז אנחנו כאן ביחד ברחבה מכונה בפי באי הפסטיבל, רחבת החומוסים. ממש באמצע הפיתה עם החומוס תפסתי את ציפי שוחט עיתונאית. ערב טוב. ערב טוב, גברתי. איך את מבלה כאן? כן. תראי, הסיפור של אקו הוא לא סיפור של הצגות, סיפור של אווירה, של אפנינג, של חומוס שאני חולמת עליו כל השנה. אני רואה כאן דור חדש של צעירים שצומח לתוך התיאטרון, למרות שניבאו את מותו של התיאטרון. נפלא. ציפי, מה ראית? תראי, ראיתי המון הצגות. ראיתי את מבצע אנטבה, שהיוצרים הגדירו את זה כהחלאה בין סלאח שבתי לתותחי נברון. ראיתי את חדר מורים, שאני ממליצה לכל המורים בישראל לראות את ההצגה. ראיתי הצגה בשם פרטודוקס, אל תשאלי אותי מה פירוש השם, כי לדעתי גם השחקנים לא יודעים מה הפירוש, של תיכוניסטים שמוחים נגד הכל, נגד המשפחה וגינונים והחברה והתרבות. אבל אם את שואלת אותי מה הכי נהניתי, זה בעצם מה שאת רוצה לראות. נכון, אני רוצה לדעת על מה את ממליצה. תראי, הצגות טובות אפשר לראות בתל אביב. יש כאן אירוע אחד שהוא יוצא דופן, שהוא יכול להתקיים רק באקו, וזה הדיוואן. שזה אירוע קהילתי שאנשים מזמינים, ששווי המקום מזמינים את המבקרים לבית שלהם. תודה, ציפי, ואני מפסיקה אותך, כי אני רואה כאן קבוצת אנשים ממתנס בלת, קבוצת תיאטרון, דמויות בזהב, צבועות ובלבן, מנסות ליצור עולם חדש עם העולם החיצון. וכאן אני רואה עוד אחד, מה שמך בבקשה? גילי. גילי, ערב טוב. ערב טוב. מה ראית? ראיתי את ניקור ואת אי האהבה של ניסן נתיב ירושלים. ועל מה אתה ממליץ? ממה הכי נהנית? אני אישית מאי האהבה, אני חושב שזה מקסים. למה? למה זה חי, זה תוסס, זה מצחיק, זה פשוט, זה חוויה. ועוד דבר, את אקו ים, המופע חוצות, הוא באמת נהדר, גם כן. תודה רבה, גילי. וכאן אמרו לי... ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. מה שמך בבקשה? יוסי פיטוסי. יוסי פיטוסי מאקו. ראית בינתיים משהו? כן. ראיתי 3 הצגות, את עונת מדידת הציפורים של מוחמד בקרי. למרות שראיתי את ההצגה בחצות, זה היה מרתק. לראות שחקן יחיד, מחזיק קהל 1.5 שעה בסיפורים יפיפיים מהווי העולם הערבי, ועם הניסיון להתמרד מהתרבות הערבית. ודווקא בזמננו היום, לשמוע דבר כזה, זה מרתק וטוב. ההצגה השנייה, מתחת לעץ התאנה,
ההצגה בוצעה ממש בתפאורה הכי טבעית שיכולה להיות, ממש מתחת לעצי תאנים בבוסתן למעלה. שוב ניסיון יפה של יהודים וערבים להעביר מחרוזת של סיפורי עם, גם כן מרתק. הייתי מאוד ממליץ לכל מי שעוד לא ראה את ההצגה הזאת ללכת ולראות אותה. ועוד הצגה משלנו, של אקו, מהמתנס, ניקור, שוב ניסיון יפה של נערים. ירתיאב? ירתיאב? זה ניקור. בעברית, ניסיון יפה מאוד של נוער עקוי, ערבי יהודי, לעשות הצגה על הבעיות שלנו, ובקיצור היה פנטסטי, וגם את היית נהדרת בשנה שעברה, אבל אני זוכר את ה... תודה רבה. תודה רבה, ותמשיך לבלות יפה. אז מכאן אני רוצה להעביר אתכם ליאיר שנמצא באנטבה, המחזמר. אז בבקשה, יאיר. תרביץ איזה נגינה שמית ככה בשביל הסבבה. יאללה. לא, לא, לא. בילי? בילי. אוקיי, כל מי שלא שייך להפקה מתבקש לתת. חבר'ה, אנחנו עכשיו עושות חימון לפני ההצגה שלנו. קדימה, נסיים, נסיים, קאט, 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 אוקיי? זה סיפור דרמטי, סיפור עצוב נורא, על משפחה לוחמת, אומץ וגבורה. פרטי העלילה כבר נתפסו בעיתונים, ראיתם את הסרט כשהייתם עוד קטנים. צפינו ובכינו, אבל עם כל, אבל עם כל, כל הכבוד, הוא עוד לא אחינו. כי בין מקור ובין חיקוי קווי דמיון רבים. אחד חייב שם בחפו, שני חייב כספים. ומהחיילים הפיקטיביים יש לנו פה חיילים אמיתיים שעומדים דום מתוח מאחורינו. רובי, אהלן. לא התראינו לדעתי איזה 45 דקות. איך בילית? לא רע, לא רע. דיברתי עם אנשים וראיתי דברים וכולי. לפני שאנחנו ממשיכים בבילויים, כי אנחנו לא פה לעבוד, אנחנו נלך לראות ראיון שעשינו קודם עם מיקי גורביץ', אחד מחברי ההנהלה האומנותית של הפסטיבל, על אנטבה, על הבעייתיות שיש בלעשות מחזמר ממשהו שהוא גם בעיה לאומית, לא רק שמחה. זוהי שעת השין, זוהי שנת הקוף, הגיעה עת להסתער, נוע, נוע, סוף. אתה תתחיל להסתער, אני אהיה ברפק. אין הייתה חוט, מאש הפעולה.
עכשיו קדימה להציל החטופים, לא אכתה לחשוב על אמא. יחי העם והצופים, יחי העם והצופים, יחי העם. מיקי, עד היום אנטבה תואר באופן מאוד הירואי, עם אנשים כמו צ'רלס ברונסון בתפקידים ראשיים כשתיארו את אנטבה. וניסיתי לחשוב איך אפשר לא לתאר את אנטבה כמבצע הירואי, אבל זה היה הירואי. טסנו, חילצנו, קרו שם דברים. כן, אני חושב שהמחזמר לא עוסק במבצע עצמו, אלא במבצע בתודעה שלנו. והוא כולל את יורם גאון, באמת, ואת... ולא רק, בעצם לא רק את המבצע עצמו, אלא... את כל מה שסובב אותו, ומה שהיה לפניו ומה שהיה אחריו, ובעצם אולי את כל ההתייחסות שלנו למאצ'ו הישראלי, לגבורה, לביטחון. יכול להיות שאתה אוהב את המחזה כל כך, מפני שאקו השנה בסך הכל מספקת פחות בעיתות בתחת של הממסד מאשר בשנים קודמות? ויש לך אחד שלקח מיתוס וניסה לפרק אותו, אז זה מקור אהבה למחזה? אני אוהב את המחזה הזה פשוט כי הוא שנון וחריף, וזה אחד הטקסטים הטובים ביותר בפסטיבל השנה, ואחד הטקסטים הטובים ביותר, הסאטירים המוצלחים ביותר שנכתבו בוודאי בשנים האחרונות. מה שאומר שניסיתי להוציא ממך משפט נגד הפסטיבל, אבל זה לא ממש הלך לי. תנסה, תמשיך לנסות. בוא נעבוד על זה, כן, בוא נעבוד על זה בעוד הקהל נכנס. מיקי גורביץ', תודה רבה לך. חזרנו כבר לקראת סיום. רובי, הקהל הזה שמקיף אותנו, וגם הקהל שנמצא מעבר לקהל שמקיף אותנו, זה קהל נורא צעיר. יש השנה גם שתי הצגות של תיכוניסטים, נכון? נכון, בית ספר אלון ברמת השרון, במגמת תיאטרון, וויצו חיפה, אם אני לא טועה, ואני מאוד מצטערת שלא הספקתי לראות אותם, מכיוון ששמעתי שאפרת בירן, ואני מאוד מקווה שאמרתי את השם נכון, כי מגיע לה, היא כתבה את ההצגה וביימה את ההצגה, ואני דיברתי עם יועצת בית הספר שלה, והיא אמרה לי שההצגה מורכבת מאוד עם מצבים פסיכולוגיסטיים, מאוד מוקדם לגיל, אבל... את היית לפני 7 שנים, זכית מקום ראשון כשחקנית, זאת אומרת בגיל 14. אבל אז לא היו כל כך הרבה צעירים, גם לא בקהל וגם לא בטח לא בין ההצגות, נכון? בקהל ראיתי, אבל לא בהצגות, ומה שמאוד יפה בעיניי זה שהשנה הפסטיבל פותח את שעריו גם בפני בתי ספר תיכוניים, ואפילו שמעתי שישנה קבוצה מתיאטרון אקים. זה יפה. יש משהו מוזר בזה, מפני שאת יודעת, אתה חושב שצעירים הם בין מייקל ג'קסון למדונה, איפה יהיה להם זמן לתיאטרון, ופתאום הם מגיעים הנה. מגיעים לכאן ומגיעים בהמונים, וזה נפלא, וזה פשוט יופי לראות אותם שם ברחבה, בשקי שנה, וממלאים את האולמות. אגב, אחד הדברים הנוראים בשידור הזה זה שאת הספקת לאכול חומוס ואני לא, נכון? אני הספקתי לאכול חומוס נפלא שאני מחכה לו כל השנה. כאן, אצל רחוב החומוסים, כן, כן. טוב. אנחנו נעבור למהדורת מבט מורחבת, שלום לכם, נחזור לאחר המהדורה עם שעה נוספת של אקו, קצת עם זה. אקו הייתה תמיד עיר פוליטית, מעורבת, יהודית-ערבית, וגם פסטיבל תיאטרון פוליטי. השנה קצת השתנו הדברים כי טובי השחקנים במדינת ישראל נסו לעשות פסטיבל משלהם על המדשאה של הבית הלבן בוושינגטון. בשעה הקרובה אנחנו ננסה להתעסק באקו של הדו-קיום ובפסטיבל הדו-קיומי הזה, אבל מה זה, רובי?
זה ריקוד הדרווישים, התנא מענה, או בתרגום חופשי, גוף ונפש. זהו ריקוד בו הרקדנים מכניסים את עצמם לאקסטזה תוך כדי תנועה סיבובית אחת, והוא מוקדש לאנשי כפר חומרה שבגליל. הוא מבוצע על ידי קבוצת התיאטרון של אקו, בהדרכת דודי מעיין. מאוד כתום. יפות. מכאן אנחנו נעבור לראות את ההצגה איש תחת גפנו. הבמית בילה פרידמן לקחה סיפורי עם יהודים וערבים ושילבה אותם להצגה. אחר כך נעשה טיול מצלמות בחוצות אקו, ומשם נלך לעשות לנו אולי דיוואן פרטי משלנו. תחת גפנו מתקיימת מתחת לעץ תאנה קסום, והריח משקר. חבל שאתם לא יכולים להריח, והתפאורה יד אלוהים הייתה בדבר כנראה אצלי למואזים. בילה פלדמן לקטה, איבדה, בימה את קבוצת השחקנים, שחקנים ערבים, יהודים. בילה, מה מאפיין את אומנות ההגד? מה שמאפיין את אומנות ההגד זה הקשר עם הקהל. זה היכולת של בן אדם שהפרטנר שלו בעצם הוא הקהל עצמו. ולא הוא מספר, את התודעה שלו הוא קורא, אליו הוא פונה, עליו הוא פועל באופן ישיר, בלי שום מתווכים באמצע. אני ראיתי שהשחקנים בכל זאת נכנסים לדמויות, שנו מספר, ודמויות. תלוי באיזה סיפור. כל סיפור יש לו סגנון קצת שונה, גם מבחינת הדרישות של הסיפור עצמו. יש סיפורים שיש בהם דמויות, והדמויות האלה קמות לחיים. יש סיפורים שהם יותר מסופרים. כן, גם משחקים פה. אז אתם על קו התפר בין תיאטרון לבין אמנות הסיפור. כן. ומה מאפיין את הסיפורים הערבים לעומת הסיפורים היהודיים? הסיפור היהודי הוא מאוד קצר, והוא בא בשביל ללמד אותנו איזשהו מוסר השכל. והוא לא מבזבז רגע אחד או פרט אחד שלא יהיה שייך לעניין. למה? למה? כי הוא בא בשביל לחנך. הוא בא בשביל ללמד את האנשים איך הם צריכים לחיות, איך הם צריכים להתנהג, איך כדאי להם לחשוב. זה שייך אולי להיסטוריה שלנו? משהו בגלות, משהו בהוויה שלנו? לא, אני חושבת שזה קשור בזה שאנחנו תמיד רצינו לשפר את עצמנו, וראינו את אומנות הסיפור כעוד אפשרות לשפר את עצמנו בהמשך החיים שלנו ולנך. את הסיפור הזה לא שמעתי מתחת לעץ התאנה בחצר ביתנו. אצלנו לא מספרים סיפורים, הם קוראים בספרים. סיפור התאנה. כבר מוקדם בבוקר הייתה כיכר השוק הומה אנשים, כמו ביום חג. ובאמת היה זה יום חג, כי עמד להיערך פה מחזה גדול, לידו של חסן בן סלימן אבו ג'אבר. באמצע הכיכר העמידו את עץ התלייה, ועוד לפני שעלה השחר התחילו להגיע אנשים מכל הקצוות, מן העיר ומן הכפר, מי על גבי חמור, מי ברגל, עם שמיכות, צלים, ילדים, זקנים. כולם ידעו שחסן הוא גנב מועד ושודד אכזרי. אבל אף אחד לא האמין שהמלך אכן עומד לתלות אותו, מפני שכולם ידעו שחסן הוא בנו של סלימן אבו ג'אבר, הגדול והעשיר, ראש חמולת הג'באברי. ולמה שיתלו דווקא את חסן? חסרים גנבים ושודדים וגזלנים במשפחת הג'באברי? אף אחד מהם עוד לא הומת ולא נתלה. מה כבר אי אפשר לסמוך על כוח ההשפעה והשכנוע והתיווך והשוחד? אבל היום, אינשאללה, המלך ציווה לתלות את חסן לעיני כל האנשים. Okay.
לסבך אותי. Promisolendo! Verita, verita, ma ci sono battute qua! A gruppo! Qualcun שלום רב, אנחנו מצויים בצורה מאוד ציורית על גג אקו. אקו יש לה היסטוריה של 5,000 שנה, אז אנחנו יכולים להניח שאנחנו יושבים אולי על גג ההיסטוריה, על אחד מהגגות של ההיסטוריה, אם אנחנו יכולים לפשט את הדברים. ינקלה אגמון, זה נשמע מאוד נחמד, זה נראה מאוד מרגש לשבת כאן ולראות את כל מה שקורה מסביב. כן, אני חושב שהסיפור היפה של כל הפסטיבל הזה, זה המפגש הזה בין היסטוריה, בין התושבים, היהודים, ערבים, אחרים שנמצאים כאן. אתה יודע, ינקלה, יש פה עוד נקודה, השאולה והשאולה אולי מאחת מההצגות שלכם. אתה יודע מה קוראים לישיבה המיוחדת במינה שאנחנו יושבים כרגע? למדתי, הדיוואן. אז אנחנו יושבים בדיוואן מאוד פשוט. כן. מתוך ההשראה של הדיוואן הגדול שלכם. אני מניח, זה מה שהשפיע עליכם. והשאלה היא באמת... מה אתה רוצה לדעת, ואני בשמחה אשיב לך. טוב, אני רוצה לשאול אותך לגבי תקלה שהייתה במהלך היום הזה. הגיעה תזמורת מיריחו, יריחו תחילה, גם בפסטיבל, גם בתיאטרון, והייתה בעיה של המשטרה שלא אפשרו להם להיכנס. זה נכון שהיה סיפור כזה, וזה נבע כנראה מתוך כך ש... בעצם התקרית הזו הייתה שהגיעה התזמורת והמשטרה בדקה אותם בדיקה רגילה כמו שבודקים את כל המכוניות האלה. כדי שלא נקדים את המאוחר, אנחנו נראה איזשהו קטע שימחיש את התקרית הבלתי נעימה הזו. בבקשה. טוב, אין לנו... הזמנו להופעה הזאת במזמן ואנחנו התחלנו לעבוד על ההופעה הזאת נגיד חודש. אורך זמן, אנחנו עושים חזרות וכל הזמן עזבנו את העבודה. נגיד 10 ימים, עזבנו את העבודה שלנו והתחלנו לארגן את העבודה הזה. זה של שלום גם. למה? שאנחנו מחפשים את השלום ואנחנו מחפשים לעלות את זה ויסבורו לנו על ההלה פה. שזה, את יודעת, הם מחפשים שאנחנו נבוא ונתת להם אנשים שיראו גם אנחנו באנו מיוחד מזה. ועכשיו אנחנו באנו מיוחד היום, אמרו תבואו מוקדם, באנו, נגיד הגענו פה 4:30, 4:45, הגענו, בסוף בדיוק יש מחסום של משטרה, כל האנשים עוברים, ואנחנו אומרים לשוטר, תכניס אותנו, אנחנו בלחץ צריכים לעשות, למה צריך לעשות בלנס פה, וכל הדברים האלה, להכין את הכלים שלנו, אומר לא, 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 סליחה, אתם מריחו, אמרתי, כן, יש חלק מריחו, יש חלק מירושלים, אז אומר, תעמדו בצד, תכנינו את המכונות שלכם בצד, תעמידו את זה בצד, אמנו את זה בצד, חשבנו, יגיד תעודת זהות, בסדר, נותן לו תעודת זהות, אין בעיה. נגיד שמות, הייתי נותן לו שמות והכל. אבל מה קורה פה? שאנחנו מחכים, ואחרנו. עכשיו אמרתי לאברהים שיתקשר למנהל שם, יגיד לו שאנחנו מזמן הגענו פה, שלא יגיד שאחרנו, ולא נתנו לנו להיכנס. ואנחנו מוזמנים ולא נתנו לנו להיכנס. אז אמרתי, בסדר, אולי יש סידור קטן יכניס אותנו. בסוף אנחנו מחכים מה? יגיע שוטרים, יגיע חבלן, ורצה להתחיל לזה, תפתחו את הרכב, מאיפה אתם? אמרתי לו, מירושלים, חלק מריחו, זה זה. אז התחיל לחפש את הרכב, פתח כל הרכב, יש לנו כלים, אורגן, ויש לנו תעוד, יש לנו את זה, פתח כל, הכל, מה שיש בתוך התיקים. פתח את המנוע, להסתכל בתוך המנוע, פתח את זה, רצה, אמרתי לו, בוא נפרק לך את הגלגלים. אני אגיד לך, ואנחנו עומדים שם, וכל הזמן, עם הזה, חשבתי שהוא יבקש תעודת זהות, הייתי נותן לו. אבל עכשיו בדק כל הרכבים, בדק אותנו, בדק את זה. עכשיו פה החליטו החבר'ה שלא לופיע. למה? באו ברצונו, בלב נקי, שיפיעו וזה, ועכשיו הם, אני שואל אותם, אומרים, איך אנחנו נופיע? באנו לשלום, באנו לעשות את זה, ואיך נופיע עכשיו? תגיד, תסביר לנו. איך? תראה, כל אחד בקשר. אם זה קונצרט, אם זה מוזיקה או פוליטיקה? לא יודע.
תודה. שעה וחצי אנחנו שם. זהו! מה? לפחות מה היה בא שוטר וכן... ינקלי, לא נעים. תראה, השלום זה דבר מורכב, ותקופת המעבר ללא כל ספק. אבל קודם כל, הסוף טוב, הכל טוב. הם הופיעו בפני הקהל וקיבלו אותם בצורה יוצאת מן הכלל. וכנראה שהייתה איזו אי הבנה עם הוראות הקבע אולי ביום כזה, שבו הייתה תקרית במקום אחר, והמתח של הפרטים בכל המקומות, אני מקווה שזה יהיה בסדר. אנחנו מכל מקום הזמנו לכאן והזעקנו משם בעצם את המנהל האומנותי של הלהקה, מסא אל-ח'יר. חאתם, אנטו חאתם אפגני, מן אריחה. אריחה ואל-קודס. قلطت على خير الشغله ان شاء الله هي بس شوي يعني كانت يعني صعبه علينا انه الواحد بيكون متحمس وعم بحضر شغلات كثير حلوه للمهرجان وبصير معه هي شغلات بتاثر على نفسيته يعني شوي كان بعصم مايو نلهفين مؤد لاجيا لاكو مسافر حاتم رصوا مؤد لفو هنا وليشتتب بخقيقه وهم مرجيشوا بعلبون مسويام حاتم كيف كيف انحلت القضيه بالنهايه والله القضيه انحلت بانه احنا يعني بالاخر يعني الواحد بيقدم فن اول شيء واخر شيء بسوفو של דבר عمر حاتم المسر של האומנות האמירה של האומנות هي شي קובת هي شي חורצת وهي شي מנצחת בסופו של דבר حاتم اذا السلام بدا بالاجر الشمال مثل ما بيقولوا والله يعني لازم يعني الشغله مش بايدنا ولا بايد اي حدا يعني هي بجوز اجراءات عامه بس شوي كانت شديده بس انت متفائل ان شاء الله اوكي سالتي אותו אם הכל התחיל ברגל שמאל אז הוא אומר מה שקובע זה הסוף סוף טוב הכל טוב תודה רבה חתם ינקה לשאלה אחרונה לפני שאנחנו עוברים לשלב הבא כן. אני רואה יותר ויותר צעירים גם בתוך ההצגות וגם מחוץ להצגות מחוץ ללוקיישן שלכם בפנים תראה לשנינו יש כבר קרחת אנחנו צריכים לזוז קצת אחורנית לתת לצעירים להגיע, זה הפסטיבל שלהם. נגמרו הימים שלנו? לא נגמרו, אבל אנחנו צריכים לפנות להם את הדרך, במובן החיובי של המילה, לפנות, זאת אומרת, קדימה ללכת. האווירה פה של הצעירים, שלא רק כקהל, אלא בהרבה מאוד הופעות, עוד טרום צבא אפילו, הם הדבר המייחד את הפסטיבל השנה בתחום הזה. עם מחאה, עם אכפתיות. עם הדברים כפי שראיתם בתוכניות בשעה הקודמת. וזה מציין את הפסטיבל מצד אחד, מצד שני כל הנושאים שעוסקים במערכות היחסים בין העמים בארץ הזאת. על כל ההיבטים שלהם. על כל פנים יהיה לנו המשך. אז יאיר לפיד. הוא אמר שצריך לתת לצעירים לשאול גם כן. תודה, תודה. נוח, נכון? ינקלג. אני ראיתי קודם את אליקים ירון, מבקר התיאטרון, והוא אמר שהאווירה באמת נהדרת, והצעירים מקסימים, והכל בסדר, רק התיאטרון לא מספיק טוב. תראה, אני חושב שאם לא נקבל את הרעיון שיש מבקרים ויש להם זכות קיום, אז אנחנו לא נקבל את העיקרון שמונח ביסוד הפסטיבל. אני, לפי מיטב שפיטתי, ולא רק שלי, המילה יותר טוב היא מילה יחסית. השנה בעיניי ובעיני רבים, שאני מכיר אותם וסומך על שיקוליהם, הרמה הכללית של הפסטיבל מבחינה אומנותית הרבה יותר גבוהה מאשר כל שנה. אתה לא מרגיש שיכול להיות שמגיעות הנה הצגות שפשוט לא הצליחו להסתנן לתיאטרון הרפרטוארי? תראה, יש הצגות לא, שלא רק שלא יכולות להסתנן. אם אני לא אתן את האפשרות לזה שקבוצת יוצרים תתמודד על היצירה שלה, זאת אומרת שאדם אחד בודד במדינת ישראל יחליט מה טוב ומה רע. אני רוצה שהקהל יחליט על הדברים האלה. זאת אומרת, גם זה קשור לדמוקרטיה. בהחלט. חוץ מזה, מי קובע, מי יכול לקבוע? יש גם דיקטטורה של מבקרים. חוץ מזה, יש גם עייפות החומר. אתה יודע מה זה שמבקר צריך במשך 30 שנה לראות רחמנות עליו, רוצה לראות 8-10 הצגות ביום. הוא לא יכול להיות רענן כמו אותה קבוצת יוצרים שעושה את הדבר שאכפת לה. ואת הדברים האלה, גם שם, הם צריכים קצת לפנות את הדרך. הם מבקרים שכותבים שצריך לחדש. הם כנראה מתכוונים גם שצריך לחדש את הביקורת שלהם. ואני מאחל להם כל טוב. שאלה אחרונה, הביקורת שלך. אני יודע שזה כבר קימת הסוף, עוד לא. אז יש איזו הצגה שאתה אהבת במיוחד? תראה, אתה מבין שאני כמנהל פסטיבל צריך להגיד את המילה כולם היו בניי. במובן הזה שאני לא יכול להגיד... בנותיי, הצגות זה נקבה. כן, יש גם הצגות זכר. אבל אני בהחלט יש לי את הרשימה שלי, אבל זה תתקשר אליי אחרי הפסטיבל, אני אשמח לדבר. זוהר שהוא צעיר גם כן, בילה את היומיים האחרונים
טיולים ברחבי הפסטיבל והכין לנו כתבה שאותה נראה עכשיו. בזוג שמתקרבן ילדי הים יד על מצערה אל הים יוצאים על גל עולים יורדים בום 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 אקו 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 עיר של אהבה אקו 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 שקט ושלווה אקו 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 עיר אחת ימים אקו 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 לחד הצגת הדיוואן היא הצגה עכואית אותנטית. הדיוואן היא בימתם של צעירים מעכו העתיקה המגלמים את עצמם ואת דמויות העבר שעיצבו את המורשת של עכו. בינתיים הם רוקדים וממתינים לשבאב החוזרים מבתיהם. כל צעיר, שהוא כאמור גם שחקן, ערך בביתו חלק מהקהל. הביקור בבתים הוא חלק מההצגה. ניצלנו את ההפוגה כדי לבקר בבניין סמוך. בניין עתיק שבתוכו מתנהלת לה פעילות דו-תכליתית. למטה, ספורט ולמעלה, גמילה מסמים. שילוב מוזר, אך עכו, מה לעשות, היא עיר של ניגודים וסתירות. אלה הם מתאגרפי כפפות הזהב של עכו, מועדון ותיק וידוע. זה הדו-קיום אצלנו פה קיים לפני השלום הקיים היום. הנה, למשל, יש לנו פה יהודים ויש לנו ערבים מצחקים ביחד, מתאמנים ביחד, ויש לנו אלפים, וזה עם הלבן, אחד האלפים ישראל במשקל 67 קילוגרם. את מרכז הגמילה הקימו צעירים מעכו העתיקה, ביוזמתם ופחות עצמם, פרויקט שצמח מליבה של מצוקה. המרכז הפך לשם דבר, יש כאן יהודים וערבים מכל רחבי הארץ. המצוקה המשותפת מתברר, יצרה גם כאן דו-קיום מעניין. הייתי על הפנים. אני כמעט איבדתי את המשפחה שלי, את הילדים והאישה. בקיצור, הרסתי את כל הבית. באתי לפה, הרמתי את הידיים. הרבה פה בדרך הנכונה, והמקום הזה די מוכר, ובאמת שזה מציל חיים של הרבה אנשים. ושוב לדיוואן, עוד מעט קט יתחילו הסיפורים לקלוח, כשהראשון הוא אבו עקא, האבא של עכו. השם שלי אבו עקא התחיל ככה, שהיית עושה בעיות, אני הרבה, ונכנסתי... תגיד חופשי, אמת. לא, אני מפחד, לא לך. שמתי את הדגל בין פלסטין מעל בית משפט בעכו. הייתי קטן, הייתי בן 13, לא יודע. שמתי אותו למעלה מעל בית המשפט. הייתי ילד צעיר, לא יודע מה זה, זה. חשבתי אותו אפילו גם כן דגל ויבינטוס בהתחלה. לא יודע. אבו עכא הוא טיפוס מעניין, חייו באופן כללי חסרי משמעות, מובטל ללא מקצוע, פחיד מעורפל. בעכו העתיקה יש להודות, יש רבים כמוהו. עונה ואבטלה הרי יוצקים טיפוסים כאלה. בתוך הסמטאות ובין החומות מרגיש אבו עכא כדג במים. כאן הוא במגרש הביתי שלו. זה דרך הצגה, בן אדם, אני מטפל בעצמי, אני עושה דבר, אני עושה משהו. אני רציתי לעשות ועשיתי והמשכתי, זאת הצגה, ואני חושב, אני אצליח בזה, ואני אהיה בן אדם מרוכז, שחקן, מצוין, מוכר. בדרך הצגה שלי, שאני רוצה ללכת לחיים אחרת. זה חיים, זה הצגה שלי, חיים אחרת. אני הייתי במשהו, ועכשיו אני בחיים אחרת. זה מה שיש לי, אני
מהציבור. סחר פודי מנסה לממש את עצמה באמצעות מעורבות פוליטית מסוימת. מרבה להשתתף בחוגי נשים. אני דיברתי על האפליה בכל הכיוון של האפליה. אני מרגישה שהאפליה, אנחנו סובלים ממנה בכל כיוונים. כאילו, בואי נגיד דוגמה, בבית הספר, בדיור, בפרטה. את אישית חשה באפליה באופן אישי בהתנסות היומיומית שלך? אני מרגישה. עכשיו, בכנות אני רוצה סחה לשאול אותך, ההצגה מפחיתה מהכאב שלך? כן, בוודאי. אני מרגישה את זה כי אני מפתה את עצמי מול הקהל והוא מבין אותי. ונותן לי כוח ותומך בי. המילים והלחן כתב האמן המקומי, העכואי, רזי אבו בקר, והוא נמצא בינינו עכשיו. פעם הייתי מיואש, אז כמו שאר הימים שאני עובר בדרך כלל, מיואש. אז היה לי תור בקופת חולים, קופת חולים על יד הים. אז היה לי חושך בתוכי, וחשבתי שכל העולם כבר חשוך. אז כשראיתי את השמש ואת הים שם, לא יודע, באותו רגע כאילו גיליתי איזה משהו. יאללה, עדיין יש שמש, יש ים. אז כתבתי את השיר הזה, למרות הכאב, למרות העייפות, השמש עדיין זורחת. ופספסתי את התור שלי בקופת חולים בשביל להקליט את השיר הזה, מפני שאני לא יודע את הקווים בכלל. זהו. רזי אבו בקר הוא יוצר. הוא כותב מלחין, ובעתות הפנאי הוא גם עיתונאי. אין לו בעיה של השראה, אקו מספקת אותה בשפע, אך רזי, כמו רבים מהיוצרים, הוא יוצר מיוסר. לשנות דעות קדומות, איך שאמר הבמה אימוני, ותוך כדי המוזיקה שאני מגיש בדיוואן, אני שלח לי כוס קפה בבקשה. תודה. אז מנסים לשנות דעות, לקרב לבבות, שני עמים ביחד. זה מה שאני חושב. יש סיכוי להבנה כאשר הפערים הם כל כך גדולים, ועל זה אתם הרי מדברים בהצגה. אני חושב שכן. במיוחד שאחרי כל דיון שאנחנו עושים, יוצאים באווירה ממש טובה וכולנו מרגישים כגוף אחד ואפשר לחיות ביחד, כאילו עם אחד אפילו, לא שני עמים, עם אחד. זה לא סיסמאות, רזי? לא סיסמאות, זאת ההרגשה שלי. למה שירותך? כי הרייס, שהוא רוצה לפליג עם הדייגים שלו, קודם כל מסתכל על הצוות שלו, הם בסדר, בריאים והכל, שואל אותם אם יש הכל, מים, אוכל, הכל, שואלים אותו כן. אז הרייס אומר להם, יאללה רב! יאללה רב, מתחילים לחתור. הילה יא וסף. הילה יא וסף.
כשהרייס רואה את הדגים, מתחיל לזרום פרשת עגולה, ושניים מהצוות שהם צוללנים, יורדים ישר לצלול, וארבע שעובדים על הסיפון של הסירה. אז הרייס מתחיל להדריך אותם איך לעבוד מתחת למים. ואז מתחילים לאסוף את הרשת. עלי הוא דמות עכואית מוכרת, ספורטאי לשעבר ודייג, אבל ללא דגים. החיפושים אחר דגים אינם מלאים אותו כמו החיפושים אחר עצמו. מרחב עלי. מה מצב הדייג? המצב גרוע מאוד, בנזויר. אותו דבר, כמו שהיה בשנה שעברה. יותר גרוע אפילו, מצב של הדייג. אתה יודע מה, דגים מעניינים אותנו, אבל כרגע רוצה לדבר עליך. בשנה שעברה היית רותח מזעם, רתחת מזעם. כעסת על זה שיש פה פסטיבל באקו ואתם בחוץ. אף אחד לא משתף איתכם פעולה. כן, זה נכון. אף אחד לא משתף איתנו פעולה, אבל... אבל ממש כעסת, עלי, אני זוכר את הסיטואציה. בטח שאני כעסתי, כי זה בבית שלי וכאילו לא שאני לא עושה שום דבר. כן. ועכשיו? עכשיו אני אחד מהאנשי הדיוואן שמשחקים ב... אנחנו יכולים להמשיך ללכת קצת? עכשיו. כן. עלי, זה לא סתם, כי בסך הכל אתה הפכת מאוטסיידר לאיש מרכזי, לאחד מהאנשים המרכזיים בהצגה שנחשבת להצגה רצינית. איך זה קורה? זה קרה בעזרת של החבר'ה העקויים שהשתתפו איתנו. אמרנו שכל שנה הם עושים חג אצלנו בבית שלנו ואנחנו עושים את זה. בואו ננסה ונעשה את זה. אנחנו לא שחקני קולנוע ולא שום דבר, אבל עשינו את זה וברוך השם עכשיו התחלנו איך שאומרים, התחלנו לאט לאט להיות שחקנים. מוני יוסף, האיש שמאחורי הפרויקט. 9 שנים. ובאתי עם דוד קדומה, כן. היה לי סטריאוטיפ של ערבי. מה שהכרתי בתור ערבי זה לפועל בניין עם השטחים או המחבל שהורג יהודים. זה מה שהיה לי בראש. זאת אומרת, הגעתי לעכו והתחלתי לעבוד עם חבר'ה מהעתיקה. נכנסתי אליהם הביתה. ופתאום אתה רואה בן אדם, לטוב ולרע, אתה רואה את הבן אדם, אתה רואה את הנפגש עם המשפחות, אתה נפגש עם הבעיות, אתה נפגש גם עם הדברים היפים של הבן אדם. בעכו פגשתי דבר שנדיר, מספר האומנים על מספר האוכלוסין, אחוז בלתי יאמן. המון מוזיקאים, המון מוזיקאים, יוצאים מהכלל. ציירים, שחקנים. ופגשתי גם משהו מאוד מאוד חם בעיר העתיקה. עושה רושם שמה שמתגשם כאן זה לא חזון של מילים, אלא חזון של בני אדם. את תיארת לעצמך שערבים ויהודים ישירו ביחד ארץ ארץ? בהחלט כן, אני גם שרתי יחד איתם את על הדבש ועל העוקץ ועל נטע קור נטוע, גם יהודים וגם ערבים. זה מולדת של שני עמים. אני בטוח שזה עדיין מרגש אותך, הסיפור הזה. מה שמרגש אותי הוא ההרגשה הכללית שאנחנו נכנסים לעידן חדש. אתה מסתובב פה ברחובות ואתה מרגיש את זה, ואני הבוקר, אחר הצהריים למעשה, הייתי בפסטיבל אומנות של כפרים ערביים, וגם שם היה אותו דבר, הרגשה של חג, של שמחה, של תקווה גדולה, וזה דבר נהדר. ואת רוצה להגיד לי ולא שמה... יהיה מה שיהיה, יהיה טוב. כן, וכל זה קורה בעצם אחרי שנחתם ההסכם? כן, כן, הייתה הכשרת לבבות הרבה זמן, וצריך היה איזה אקט שיעשה את זה, וההסכם הזה הוא שעשה את זה, והדרך עוד ארוכה, אבל אני מקווה שכולה במעלה. אבל זה רק יכול להבטיח דבר אחד, שהנפשות היו מוכנות לכל השינוי הזה, התמורה הזו. הרבה עבדנו על זה של הכשרת לבבות, לא? וגם סבלתם. אני לא חושבת שסבלנו, יש אנשים שסבלו הרבה יותר מאיתנו.
אנחנו עשינו מה שחשבנו שנכון לעשות. את יודעת שרוב השחקנים שאת ראית אותם היום בהצגה שבה את בעצם נטלת חלק די פעיל, הם לא שחקנים. הם אנשים שמספרים את עצמם, מספרים את הכאב שלהם, את החוויות שלהם. ומה תפקידו של תיאטרון? לספר את החוויות שלך? זה בסדר, זה אנושי, זה אותנטי, זה טוב, וכולם נהנו פה והם עשו את זה נהדר. אז את נהנית? בהחלט כן. יופי. אני גם שמחה. מאוד מודה לך. אין בדבר. בדיוואן הזה אנחנו עוברים חזרה לדיוואן הפרטי שלנו כאן על הגג של משפחת עלי, ואני נמצא פה יחד עם רסוב. עלי, אהלן רסוב. אהלן שלומך. ראית הצגות? ראיתי שני הצגות. איזה? שמלה גדולה שהביאה השחקן אייל כהן. כן. אז השנייה זאת הדיוואן, אבל השמלה אהבתי יותר, ראיתי אותה במים, זה היה לי כיף. אני חושב שאתה ומבקר התיאטרון שאיתו דיברתי בשעה הקודמת מסכימים באופן עקרוני על ההצגות הטובות של הפסטיבל. בוא נשמע מאייל, אני מבין שאייל גר אצלך עכשיו איזה שבוע. אז בוא נשמע מאייל, הנה רובי. יש לנו רק מיקרופון אחד, תזכור. ערב טוב, אייל כהן ודליה שימקו משתתפים בהצגה השמלה הגדולה. אייל, אחד הפרויקטים השנה, מיוחדים ומפגשים, תושבי אקו מערכים את באי הפסטיבל, ושמעתי שאתה מתארח אצל אחת המשפחות. כן, אני מתארח אצל אחת המשפחות, אבל זה לא בדיוק במסגרת פרויקט. זה מסגרת היכרות אישית עם המשפחה, משפחת עלי, וראש המשפחה אבו פייסל, והאימא והאחים והאחיות. אני פשוט מרגיש כמו משפחה שלי, ואני רוצה להגיד שזה נורא, זה נתן לי מאוד השראה להצגה שאני משתתף בה, כי יום לפני שעשינו את ההצגה הגנרלית, החזרה הגנרלית, הייתי בחפלה ערבית אמיתית בכפר באמצע היום ש... מלווים את החתן ואת הכלה לחתונה, פשוט כיף, כיף, כיף. נהדר, כיף. דליה, היי. לא מזמן גמרת את ההצגה שלך. דליה, אותך אני רציתי לשאול. אני מכירה אותך מההצגה אחד משלנו. מכירה אותך, כן, מההצגה, מהסרט אחד משלנו. ושם היית תמר, צברית, חיילת, ילדה טובה. בנפש יהודי היית ילדה טובה, וינה. וכמובן נועה בת 17. וכאן אני מוצאת אותך ב... תפקידים כל כך ססגוניים, אחרים. באקו היית אביר הפלסטינאית לפני 5 שנים בנפתלי סימנטוב, והשנה את זוהרה במרוקו. אז מה את עושה? את מנסה לשבור איזשהו דימוי שהתיאטרון הממסדי נתן לך? לא, אני עובדת. אני פשוט, זה התפקידים שמצאו חן בעיניי, התפקידים שהוצאו לי. והם כבשו את ליבי, ואני לא מוצאת שום סיבה ששחקן יהיה מוגבל מבחינת מוצא או תרבות. אני חושבת שבאים לשחק כדי להתרחק מעצמך ולא כדי לשים את עצמך על הבמה. זו. תודה, תודה. זה הייתה דליה שימקו, אתם כל כך מכירות שאפילו לא אמרת את זה. ואנחנו נעבור לצד אולי הפחות נעים של הפוליטיקה של אקו. משוררים לא יכתבו שירים היה ספר על עדויות של חיילים ישראלים שפעלו בשטחים ולא אהבו לא את מה שהם ראו ולא את מה שהם עשו שם. סיני פטר איבד את זה להצגה, היינו גם שם. הפגיעה היא פחות אישית, יותר עניין של צבא. אני מייצג את הצבא, ואתה מוציא לי אצבע משולשת? אני מייצג את הצבא, ואתה מוציא לי אצבע משולשת? אצבע משולשת, אצבע משולשת, אצבע משולשת, אצבע משולשת, אצבע משולשת. במרדף אחרי צעירים זרקנו גז שלא יתפוצץ. הם לקחו את הגז הזה ואנחנו אכלנו אותה. ישבנו, עשינו קפה, זו הייתה טעות ולא שמנו לב. מישהו עם פרייבט נסע והשליך את הגז. הגז הזה זה משהו מהסרטים, אתה דומע ונחנק ואין לך
האוויר. הגז הזה זה משהו מהסרטים, אתה דומע ונחנק ואין לך אוויר. איזה ילד תפסת אונץ, הוא בא לג'יפ מאחור ולקח משחרה ושפך עלינו את זה. ואנחנו מסתכלים אחד על השני, העיניים בחרה ואיזה סירחון נעימים. אז חיילי צהל קיבלו דלי של חרה ונתנו את המקום בלי לעשות דבר. אז חיילי צהל קיבלו דלי של חרה ונתנו את המקום בלי לעשות דבר. אז חיילי צהל קיבלו דלי של חרה ונתנו את המקום בלי לעשות דבר. מלחמה! יורים, פוגעים, לא הולכים לראות במי פגעת, איך פגעת. זה לא מעניין. איזשהו סוג של מלחמה. סוג של מכונה, שלקח לה זמן להגיע למה שהיא צריכה להגיע. כי אני בעצם בתוך חייל מכונה, למדתי, חונכתי, התאמנתי להרוג. למדתי, חונכתי, התאמנתי להרוג. מצד שני, חונכתי גם לקבל פקודות. ופה אומרים... עדילה, תרביץ. קמתי בבוקר, צחצחתי שיניים, נתתי מכות, חזרתי לישון. קמתי בבוקר, צחצחתי שיניים, נתתי מכות, חזרתי לישון. אז ככה, נכנסתי לאגף חקירות. אני ועוד חבר. חבר דווקא מהעיר שלי, שלמדתי ביחד בבית ספר. אז אני ככה יושב מדבר איתו, ואני רואה את כל האסירים עומדים ורועדים. רועדים מקור. אז אני שואל את השוטר צבאי, תגיד לי, מה? מה העניינים? אז הוא אומר לי, הבני זונות האלה צריכים למות. אז הוא הולך לאחד, אומר לו, נכון שאתה צריך למות? טרח, נותן לו מכה. שם לו מכות, אז אני אמרתי לו. הוא היה כזה, רצה להראות לנו בדיוק מה התפקיד שלו. השוטר הצבאי הזה שם. יוסי, מתוך ההצגה המשוררים לא יכתבו שירים, הוא בעצם אלברט רוזליו, מקיבוץ ישראל, בעמק ישראל. שלום אלברט. שלום, ערב טוב. ראי מוזר, לא? מאוד. איך הרגשת אחרי שנתת את העדות? כי יש לזה הרי שני צדדים, מצד אחד אתה אומר אמת, מאוד דייקני מבחינתך, מצד שני זה אמת שאף אחד לא רוצה לשמוע. יש לי קצת בעיה עם זה, עם הדברים האלו. אני כשראיתי את הבחור שעושה את הקטע שלי, אני ישבתי והסתכלתי עליו וחזרתי חזרה אחורה. והיה לך חשוב להגיד לו תשתוק, די? לא, דווקא לא, כי חשוב מאוד שכולם ישמעו את מה ש... כולם יראו אפילו, יראו וישמעו את מה ש... מה שאמרתי פעם, וחלק מ... אני לא יודע אם כולם גם קראו את הספר, אבל משהו בא ומספר איזה דברים שממש מה שכתובים בספר ומה שבאמת עברו עליי. אני פשוט חזרתי חזרה אחורה, ולמען האמת הרגשתי גם קצת דפיקות לב את כל המהלך הזה הראשוני של החבר'ה שעומדים בחוץ, ברחבה, רועדים, השוטר הצבאי שכיסח שם על ימין ועל שמאל, ולא היה אפילו גם עם מי לדבר. וזה פשוט... היו שם בעזה עוד הרבה מאוד אנשים מלבדך, שעשו את השירות שלהם מילואים או סדיר, וחזרו הביתה, ולא אמרו מילה עד עכשיו. ואתה מרגיש נוח איתם על זה שאמרת? אתה מרגיש שאתה דובר שלהם, או שאתה מרגיש שהם יכעסו עליך על זה שהדברים נאמרו? לא, אני לא חושב שאני אצא להיות דובר שלהם, אני חושב שמספיק מבוגרים לראות את הדברים מקרוב. חלק, את האמת, אחרי שדיברתי וגם אחרי שרויינתי בחמש שנים לאנטיפאדה בטלוויזיה, אמנם כיסו אותי, אבל זה מה שרציתי, אבל בסוף כולם ידעו שזה אני. כולם מי זה? כולם הקיבוץ או כולם יחידת מילואים שלך? לא, הקיבוץ כולם ידעו. הקיבוץ ידעו גם, הם גם קראו את הספר. הרבה חבר'ה מהקיבוץ קראו את הספר, וכולם, בלי יוצא מן הכלל, כולם עומדים מאחורי, מאחורי הדברים שנאמרו. עשית מילואים אחרי זה? אחרי ההופעה ביומן אירועים אחרי? לא. היה לי יום אחד מילואים, ואז הייתה לי איזושהי התנפלות של חבר'ה, של חברים עליי, אמרו לי, שמע, ראינו אותך בטלוויזיה, מה על מה דיברת, ופה ושם, אז אמרתי להם, תראו, סך הכל מה שדיברתי, אמרתי דברים שנורא כאבו לי, ואם לכם זה לא כואב, אז לי... לי אישית זה כואב, אז אני אמרתי את מה שאמרתי, לא לפגוע באף אחד.
וזהו, אני לא חושב שפגעתי באיזה מישהו. רגע, אתה אומר, הייתה התנפלות, אתה קצת מדלג על זה, אתה אומר שהייתה התנפלות ואז במשך 5 שנים לא עשית מילואים? יום אחד מילואים שהיה לי לפני כחודשיים בערך, אז באמת הייתה התנפלות של חבר'ה שאמרו לי, אנחנו יושבים עם איזה שמאלני בתוך הנגמש. כשהיה, אתה יודע, ההצגה מתחילה בנאום השלום של רבין. כשזה קרה, כשפתאום התברר שההיסטוריה, אני יודע, נצמדה אל השמאל, אז היו תגובות מאוחרות, אז דיברת עם אנשים מהמילואים שאמרו לך, וואלה, אולי? לא. אני... יש לי קצת בעיה במילואים. אני נמצא עם קבוצה מאוד גדולה שהם בעד לבוא ולכסח את החבר'ה האלו. אותם זה לא מעניין שלום ולא מעניין אותם שום דבר. היית רוצה לחזור לעזה עכשיו? לא, אני חושב שיש לי מה לחפש שם. שכם, שטחים? שום דבר. לא מעוניין בכלל לקנות את השטחים, נכון היום. זאת אומרת, הכי רחוק זה אפולה או אקו? לא. עד היום עשיתי מילואים בחרמון, אני חושב שזה די רחוק מקיבוץ ישראל. אבל... זה מספיק. מה הדרגה שלך? אני סמל קשר בתותחנים. סמל החרמון זה הסמל הכי גבוה בצה"ל. גם משהו. אלדו, תודה רבה. בבקשה. היה לך קשה? לא, היה איזה משהו בעבר שלי שדי הזכיר לי. כן. אני חושב שסיני, הוא ידע למה הוא לוקח אותי לזה. כן. אבל... ולאט לאט, זאת אומרת, לאט לאט. וכמה זאת אומרת, הסיפור שאני עצרתי, זאת אומרת, לפי הפרטים. קודם כל, קראתי את זה וחשבתי איזה פרטים. זאת אומרת, לפי הסיפור הבנתי שזה ילד חוץ שגדל בקיבוץ. זאת אומרת, הייתי צריך, זאת אומרת, קצת לדלל את הכאב, זאת אומרת, שלא יהיה מההתחלה. ואז הבנתי שיש לך גם הרבה הומור לפי הפרטים שיש שם. יש לי הרבה הומור, אני גם משחק בהצגות בקיבוץ, בהרבה הצגות אני משחק. אני מאוד אוהב את זה, זה התחביב שלי. אבל למען האמת, אחרי שחזרתי מעזה, ירד ממני הכל. הכל ירד. הייתה לי תקופה מאוד מאוד מרגישה. ממש שנה שלמה, שהייתי ממש... עד שפגשתי את רולינג, ואז דיברנו על זה, והרגשתי מין פירוק כזה, ממש התפרקתי. כל מה שהיה לי לספר, סיפרתי, והרגשתי מין כזאת הקלה, כי למען האמת, לכל אחד שהלכתי, ורציתי לדבר איתו על מה שקרה שם. עזוב אותם, צריך לקסח. 60 מטר באדמה אמרו לי כל הזמן. ואצלי זה רק הרגשתי סך הכל עוד יותר ויותר גרוע, עד שהכרתי את רולינג, ואז ישבנו ודיברנו, ואז התפרקתי בכלל לגמרי. ואז הרגשתי ממש טוב, טוב מאוד אפילו עם זה. מאז כמובן אני לא נכנס לשטחים. אנחנו עדיין על הגג, אני יושב לצידן של דוקטור ימראי והשחקנית סלווה נקארה. ערב טוב. ערב טוב. דוקטור מראי, אני מרגיש אווירה מאוד מפויסת בפסטיבל, גם את? אין ספק. השנה זה כנראה שבגלל חתימת השלום וכל האירועים שהופתענו כולנו לטובה בכיוון השלום, כנראה שזה גם כן הרגשה שהשפיעה על התושבים העקועים וגם על תושבי הערבים במיוחד. לא רק את התושבים, אלא שכנראה שגם המארגנים הם גם כן חשו את השינוי ורואים שבעצם את הרגשת הניכור והרגשת הזרות שהרגשנו בה כתושבים עקועים לאורך הרבה שנים בפסטיבל העקועי של התיאטרון אחר. אגב, יש אינטראקציה של יותר יהודים בעיר העתיקה ויותר ערבים בתוך הפסטיבל. אין ספק, זה באמת הרגשה נכונה, לוודאי אני אישית, כתושבת עכו לא הרבה שנים באמת השתתפתי, והשנה הייתה לי הרגשה אין כמוה שהייתי חייבת, הרגשתי שאני צריכה וחייבת. דוקטור מריה, את יודעת, מי שחווה בעבר את הניחוחות של הפסטיבל הזה, זו הייתה סלווה. סלווה, מה השתנה בפסטיבל הזה לעומת הפסטיבלים הקודמים? האמת שיש לי תחושה שזאת הפעם הראשונה שאני מרגישה שזאת חגיגה אמיתית. לא רק של האנשים שבאים מתל אביב ולראות תיאטרון ולעשות תיאטרון, אלא גם לאנשים המקומיים. זה לא רק שעכו מקבלת חיים, גם האנשים יש להם את החיים והחשק לחגוג יחד עם האחרים. טוב, תודה רבה, ואת המיקרופון האחד והיחידי במסירת עומק ליאיר לפיד. זה מסירת עומק? הדיוואן הפרטי שלנו הולך ונגמר. רובי, אני אשלח אותך תזווית הקפה. כל היום רק... אותך אני אשלח לדיוואן הכללי למטה. ואני אביא
זהו. וכאן פחות או יותר אנחנו מסיימים את השידור שלנו מפסטיבל אקו, כמעט שעתיים של תיאטרון אחר ושל אקו אחרת, עיר שאנחנו כבר קשורים בשרשראות לחומותיה. אני מודה לכל מי שעשה את השידור הזה, תהיה אחרי זה רשימת קרדיטים, ואני אלך לראות תיאטרון אחר כשנגמר השידור הזה. תודה רבה ולהתראות. בשידור חי משודרת במימון חברת תרמוקיר.